מכבי נתניה במרכז המחזור הסוער הזה של ליגת העל, ליגת פלאפון. והתקפת מכבי חיפה, יש איבז'צ'ק, גחוגידזה. יש דבר בעמדת הבלם האחורי כשחרזי משחק בעמדת המגן הימני. הנה כלל במכבי חיפה שפגעה מצוין העונה. שהיה חולה בשבוע שעבר. בשבוע שעבר רמי לוי אמר שחסרו לו השחקנים הגנתיים נגד הפועל. כאן בחיפה נראה מה יקרה בהמשך, וזה יקרה אחרי מקבץ בערוץ 5 לסיכום המחזור. 1-0 והצפה מתפרצת קטלנית. דקה 40 של המשחק, מכבי חיפה כובשת את הראשון. זה התחיל שם ברפי כהן, זה מגיע לבניון משוחרר, מאושר, וקלשנקו, זה מה שהאיש יודע לעשות. רפי כהן נוגע בכדור בנגיחה, אולי בעוזר לו להיכנס. בואו נראה את זה שוב, כהן בעמדת הנגיחה, כהן עולה, כהן נוגע, השער הוא שלו, ולא סופר. השאלה אם לא היה שם מצב של נבדל ש... אנחנו נראה את זה עוד מעט, מאוד סופר. הכדור פוגע ברגל של שחקן נתניהו, זה לא משנה את העובדה, אנחנו נצטרך לראות את זה ממצלמה עילית עוד מעט שוב כדי לראות. זה מצב של נבדל. תראה במצלמה של פוטו פיניש, יש פה... החזה של רפי כהן נראה. הוא בקו ההגנה האחרון, אין ספק בכלל שרפי כהן היה לפחות חזה לפני שנה. בתזמון נכון. אבישי ז'אנו חוזר לשחק. מה זה חשוב בנסה, תנסה, הוא ניסה והצליח. יופי של פריצה באגף שמאל. תראו את המסירה הזו. יופי של כדור שמונע נגדל. ועיתוי מצוין של לירון פילר, שער מספר 7 לבחור בין ה-20 הזה, ויש לנו כאן 1-1. אז אלי כהן עשה רוטציה בין המגינים שלו, המגן הימני, והשער הגיע מהצד הימני, תנסה שנכנס בדיוק לשטח הזה, ניצל אולי מאוד דומה המשחק הזה למשחק כנגד הפועל ירושלים. אז הפועל ירושלים ניצחה בסופו של דבר 2-1.